אז אם הסקנן בציונות דתית. כן. מחופפה. כן. אז יש לנו היום באולפן ציונות דתית שאינה מחופפה. כן, זה התחיל ככה. עוד לא שמעתם אותי, חכו. יאיה פינק, מה העניינים? מה קורה? איזה כיף שבאת. כבוד להיות פה. אל תגזים, אל תגזים, אל תגזים. למי שלא מכיר, אני מניח שרוב המאזינים שלנו כן מכירים, יאיה הוא פעיל חברתי, מייסד לובי 99, לאחרונה מייסד מטה המילואימניקים לשוויון בנטל, אחרי 4 חודשי מילואים? 142 יום, כמה זה יוצא? כמעט 5. יאללה. 142 יום, ואתה אתמול צייצת ש... שביום העצמאות, תוך כדי המנגל הצמחוני שאני עושה בבית ביוקנר, את חטאי אני מזכיר היום. הוא צדיק. כן, זאת היהדות שלי. בכל מקרה, תוך כדי זה שאני... זה מקבל הודעה, זה הודעת אס-אמס, מדיגיטל IDF, ככה קוראים לזה. אוקיי. יש לך צו מילואים חדש. מתגעגעים אליך. תשמעו, כבר לא ראו אותי 60 יום. לכמה זמן? אז עכשיו, אני קצינה גם חטיבה, אז עכשיו זה רק לשבוע, להכנות, ואחרי זה זה לעוד איזה 50 ימים. שאתה בעצם אמור לעשות יותר מחצי שנה מילואים בשנה האחרונה. אני אשלים 200 ימי מילואים בין השבעה באוקטובר 23 לשישה באוקטובר 24. אתה קולט שיש אנשים במדינה הזאת ש... בשנה יש 360 ו... אבל הוא אחר ישראל, ביבי אמר שהוא בדיוק כמו אלה שמפגינים בקמפוסים. יאללה. אז תשמע, יש לנו מלא... שימה רגע כפייה, בוא נראה איך זה ואם זה זורם. יש לנו מלא על מה לדבר, אבל אני רוצה באמת להתחיל, כי אנחנו באים מהצעדה המהממת בשדרות. כמה ציונות דתית סבירה נשארה לנו? תראה, א', אני אגיד ששבוע הבא זה אולי הפודקאסט היותר פסימי. היום אני אגיד לכם כמעט רק דברים אופטימיים, אז אני מתנצל. נכון, אני בעד. וזה מאוד מתאים לתקווה, כי בסוף אתם מספרים את סיפור האופטימיות. ככל שהם הולכים ומקצינים, ככל שיש יותר סמוטריצ'ים ובן גבירים ואורית סטרוקים ודניאלה וייס, ככה הקרע בציונות הדתית הולך ומתרחב. אז זה נכון שהם עדיין אז הרוב. אז אני סקפטי, תן לי, תסביר. אז לי. אני אומר, הם עדיין הרוב. יש היום הם בערך... הרוב. הם עדיין. יש בערך 70%, 68% מהציונות הדתית שמאמינים בזה שקדושת האדמה היא הכי חשובה ולא קדושת החיים. אבל יש כבר למעלה מ-30% של ציונות דתית ליברלית. ואני רק רוצה להזכיר לכם שבקום המדינה, ב-20-30 שנה הראשונות, הציונות הדתית הייתה הגורם הכי מתון. הכי מאחד. הכי מתון. הכי מאחד, לגמרי. היה ברית היסטורים היום, נגיד, זה ביבי והחרדים ככה. פעם זה היה תנועת העבודה והציונות הדתית. הציונות הדתית הצביעו נגד מלחמת ששת הימים, שלדעתי מלחמת אין ברירה. שואלים אותם את השרים, מה אתם מצביעים נגד? אומרים, חבר'ה, אולי יהרגו חיילים, קדושת החיים זה הדבר הכי חשוב. עכשיו אני מספר את זה לחבר'ה דתיים צעירים שאני הולך לדבר איתם בימים אלו, והם רובם סמוטריץ' בן גביר, והם לא מאמינים לי שזאת הייתה הציונות הדתית פעם. אני חושב שהם המציאו ציונות דתית חדשה, כי בכל המקורות שלנו, קדושת האדמה סופר חשובה, אבל קדושת החיים חשובה יותר מכל דבר אחר, והציווי הכי נפוץ בתורה, 36 פעמים יותר מכל ציווי אחר, הוא זכור כי גרים היינו בארץ מצרים. וואלה, לי זה נשמע ציווי די ליברלי. אני חייב להגיד, דיברנו על זה מעין ואני בדרך לפה, אני גם בנאום האחרון שלי בקפלן, דיברתי על זה שאבא שלי ואמא שלי, שניהם, היו ציונות דתית, וכל הזמן האבא שלי היה אומר לי, זה לא מה שהיינו. נכון. זה לא מה שהיינו. הוא קרא לזה מוטציה, לא בהסתה, אלא ממש בקטע של כאילו, קרה פה משהו כנראה, כן, ב-67, במלחמה שהם הצביעו נגדה. איפה אתה מוצא את ה-30% האלה? כי אני לא מוצא אותם. ואני מנסה. א', אז זה גם לזכרו של אבא שלך, שנפטר לפני מה? חודשיים? חודשיים, כן. חודשיים, ואני חושב שבסוף, האנשים האלה, אתה צריך כן לייצר להם איזשהו מסר, שהוא גם ליברלי, אבל גם יהודי. ויש לפעמים פער בדבר הזה. בסוף, אם ההפגנות הן בשבת, והרבה מהדברים שם הם במסרים שהם לעתים קשים להם לעיכול. ואיזה מסרים שלנו הם קשים? תראה, אם אתה מדבר רק בשפה שהיא נקרא לזה חילונית, אני חושב שאפשר להסביר את הערכים שלנו גם בשפה יהודית. אני חושב, דרך אגב, שזאת הסיבה שהמרכז אני כל כך מסכימה איתך, לא וואו. בשלטון. בוא, תמשיך. נכון, ממש. אז אני אומר לך,
כך נגיד, אתה יודע, אני בא לישיבה של דתיים, והם אומרים לי, איך אתה יכול להיות דתי ושמאלני? אז אני מספר להם שקדושת האדמה יותר חשובה מקדושת החיים, והפסיקה של הרב עובדיה ששטחים תמורת שלום, ושואל אותם, תגידו, הסכם השלום עם מצרים, שעכשיו חגגנו 45 שנה, אתם בעד או נגד? 70-80% מהם אומרים שהם בעד. אז אומר להם, מצוין, אתם שמאלנים. עכשיו, גם אני לא יודע אם יש עם מי לעשות שלום מחר בבוקר. אבל בסוף... חושב שהמילה שלום נגמרה. אבל בסוף, מנהיגות שמבטיחה רק דם, יזע ודמעות, לדעתי, מנהיגות לא יהודית. בסוף, בתפילה שאני אומר כל בוקר, אתה יודע איך נגמרת התפילה? לא. תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. מה בין זה לבין סמוטריץ' בן גביר ואלה שהמציאו כאן יהדות חדשה? הם המציאו כאן יהדות שהדבר היחידי שמעניין אותם זה עליונות יהודית וישוב ארץ ישראל השלמה. אם על הדרך אתה צריך לדרוס את העם שלך, את שלמות הארץ, את הסוציאל דמוקרטיה שמופיעה בתורה, את השוויון, את קדושת החיים... לא מעניין, הדבר היחיד, הם בוזזים היום, חלקם, חלקים קטנים, אבל עדיין, הם בוזזים היום מסעיות עם אוכל, וזורקים אבנים על נהגים חפים מפשע, ומעלים את זה לטוויטר בערגה. זאת מוטציה, זאת לא היהדות שלנו, זה באמת לא. עכשיו, אני יכול גם להבין למה יהודים בורחים, חילונים בורחים מהיהדות, כי כשהם פותחים טלוויזיה או טוויטר או טיק טוק, מה שהם רואים זה את שובאל בן גביר ואת סמוטריץ' ואת כל האנשים האלה שהמציאו כאן יהדות חדשה של עליונות יהודית. אני מסכימה איתך לגמרי שזה הסיבה שהשמאל לא בשלטון, שהשמאל מרכז לא בשלטון, כי הוא התנער בצורה... בעיניי מאוד, ההפסד כולו שלו. אני חייב להגיד משהו על זה, אני חושב שארתור פינקלשטיין שהגיע לו פה ב-96 כדי להריץ את נתניהו בפעם הראשונה לראשות הממשלה, זיהה ובעיניי הוא אחד ממחריבי ישראל למרות שהוא אמריקאי וגיי שייצר מדיניות אנטי גייז, אבל ארתור פינקלשטיין אמר לנתניהו, תחלק אותם ליהודי והישראלי. נכון. ותייצר הפרדה בין היהודי לישראלי. והישראלי נתן לזה לקרות. הישראלי באיזושהי צורה חי עם הדבר הזה. אני לא אוהבת קורבנות, אני לא אוהבת, ואני חושבת שצריך לקחת אחריות, ולבוא ולהגיד איפה, אני, איפה אנחנו טעינו. וזה שהתנערו פה, זאת אומרת, לקיים מצוות, או אורח חיים יהודי, דתי, נהיה איזושהי משהו שלא... לא יודעת, בעיניי זה אבל, זה אבל יש, אני חושב שהמשבר העצום שאנחנו נמצאים בו עכשיו הוא גם הזדמנות אדירה. נכון. לייצר כאן איזשהו חוזה חדש בין נכון. האזרחים לבין המדינה. סטן, תן לנו חזון. אתה אומר שהמוטציה הזאת הולכת להתפרק. מה? תן לנו מומנטום, צרטט לנו משהו שהוא אופטימי, שמחבר ציונות דתית למרכז שמאל ישראלי. היה פה ג'וש בריינר שקצת עשה אותי לא אופטימית. כאילו... אז א', אני 30 שניות של היסטוריה. אחרי, אני מניח שאין אף אחד שחשב ב-400 שנות עבדות במצרים, שעוד חצי שנה או שנה אנחנו נצא לסיפור החירות הכי גדול בהיסטוריה, שספרו אותו 3,000 שנה אחרי. נכון. ואני מניח שב-40 שנה במדבר אין אף אחד שחשב שבעוד חצי שנה או שנה או שנתיים נגיע לארץ המובטחת, ובשואה אני מניח שאין אף אחד שחשב שבעוד 3 שנים יוקם הפלא הזה של מדינת ישראל, ובמלחמת יום כיפור שנהרגו למעלה מ-2,600 חיילים, לא נראה שמישהו דמיין ש5 שנים לאחר מכן יהיה הסכם שלום עם מצרים. אני באמת ובתמים מאמין שאנחנו נמצאים עכשיו חצי שנה או כמה חודשים לפני הגאולה של העם הזה, והגאולה של העם הזה זה זה שתהיה כאן הנהגה ראויה יותר למדינה, ולעניות דעתי בחירות יובילו להנהגה ראויה יותר, ובבחירות האלה בפעם הראשונה בהיסטוריה, לא רוב עדיין, אבל חלק ניכר של הציונות הדתית, בערך לדעתי 40%, אולי אפילו 45%, יצביעו למפלגות האופוזיציה. ואני חושב שזה יש כאן משהו היסטורי, כי בסוף מנהיגים היסטוריים כמו מנסור אבס שעשה את זה בחברה הערבית, וכמו אנשים שכן קמים היום בציונות הדתית, וחלקם גם אתם נותנים להם במה ביאללה תקווה או בבמות בקפלן, זה העתיד שלנו. העתיד שלנו, צריך להבין, המדינה הזאת היא המדינה היחידה שיש לעם היהודי. וככזאת, יש לנו אחריות לקחת מחדש בעלות על היהדות. וזה שמבחינתם הם מוציאים, פשוט כל מי שהוא לא או חרדי או חרדלי, הם מתייחסים אליו כלא יהודי, זה פשע נגד העם היהודי. כי הם פשוט הופך מיליוני יהודים להרגיש לא שייכים. זה עולם הפוך, זה עולם שבו נהיה ככה, מי ש...
שם על עצמו את הכסות הדתית ומדבר בשפה הזאת ולוקח בעלות ומחליט מי כן ומי לא. נתניהו שם תפילין. השבוע נתניהו שם תפילין, סבבה? נתניהו הוא הדבר הכי רחוק שיש מהיהדות. בפדיון שבועים, בערכים בסיסיים. כרגע, אחי, זה שחקן, זה תלוי ב... אז זה שחקן, אבל גם אנחנו צריכים גם לשחק מחדש את הדבר הזה, ולא להגיד, זה שייך לנו. מי שנתן לי הגדרה יפה מאוד לפשיזם, הוא אומר שבעצם פשיזם בסוף היום, כי אנחנו משתמשים במילה הזאת יותר מדי, פשיזם זה אנשים שמחזיקים באמת אחת, ונלחמים בדורסנות בכל אמת אחרת. ומה שקרה לציונות הדתית, או לחלקה, זה שהיא הפכה איזו פשיזציה כזאת, שכאילו כל מי שהוא לא הם, זאת אומרת, להטאב, או אישה נורא מצליחה, או שמאלני, או ערבי. אבל מה זה להטאב זה לא הם? אתה יודע כמה להטאבים יש בציונות הדתית? כל יומיים מתקשרים אליי. זה קצת... 10-12% בכל קהילה, לא משנה אם הם מתקשרים אליי כל הזמן חבר'ה מהציונות הדתית, להטאבים. עכשיו היום, היחס ללהטאבים בציונות הדתית, השתפר בצורה דרמטית. וכן חשוב לי להגיד, הציונות הדתית זה כמו להגיד החילונים. אין מקשה אחת בציונות הדתית. יש איזה 6-7 ציונות דתית. זה שהם קראו לעצמם, זה שהם קראו למפלגות שלהם ככה. זה גניבת דת. ממש. זה גניבת דת, ואני משתדל לקרוא להם מפלגת הקיצוניות הדתית. כי זה מה שהם. והציונות הדתית זה זרם, לדעתי, שיש בו הרבה מאוד דברים טובים. יש בו גם קיצוניות ולאומנות שפשו ונמצאים כאן, אבל אני חושב שזה מאבק על דמותה מבחינתי של הבית שלי. יאיה, אני רוצה לזרוק אותך פתאום לצד השני, כי ישבנו לא מזמן וסיפרת לי שבעצם את המילואים שלך עשית בשכם. כן, עשיתי בגבעות שבין שכם לבקעה, אזור מזמש. ואנחנו כל הזמן מדברים על עזה, אנחנו לא מדברים מספיק על הצפון, אבל אנחנו מדברים, ועדיין, יהודה ושומרון, באנדרלמוסיה שכוללת סנקציות אמריקאיות ואירופאיות על מתנחלים, ומצד שני רשות פלסטינית, כן או לא, תן לנו קצת מהחוויות שלך. קודם כל, בשבעה באוקטובר הייתי בבית כנסת, ואז הבנו שקורה משהו, וחזרתי הביתה, והדלקתי את הפלאפון, וראיתי שהם חפשים אותי כבר, ותוך איזה 5 דקות יצאתי מהבית, ו... עד היום שאני מדבר על זה, יש לי צמרמורת, כי נשקתי את הילדים שלי, ו... היום, סבבה, למרות שחזרתי לפני 2 חודשים מהמילואים, עזבתי את הבית הבוקר, והילדים שלי בחו ואמרו לי, אבא, אתה הולך שוב לצבא. כל מילואימניק שעזב את הבית, זה מייצר טראומות, ואני כנראה הסיפור הכי קטן והכי לא חשוב בתוך האירוע הזה, ולכן כל פעם שואלים אותי על השבעה באוקטובר, אני חייב להגיד שזה מייצר הרבה אמוציות, כי בסוף גם הפקרנו את אחינו בדרום, אבל גם אני מרגיש קצת שהפקרנו את המשפחות שלנו להתמודד לבד בסיטואציה הזויה, ואנחנו קפצנו באמת... אגר ביוקנעם. נכון, ואנחנו קפצנו לאזור שהוא נקרא מחומש הכפרים, הוא בין שכם לבקעה, והחלפנו שם את גדוד 101 של הצנחנים שקפצו במסוקים וכו' לדרום. הייתי קצין אגם של גדוד, ועכשיו אני מקודם לקצין אגם של חטיבה, אז אני בעצם אחראי לנהל את הפעילות המבצעית של הגדוד. אני אגיד 3 דברים שאנשים לא יודעים על, או פחות נקרא לזה, מדברים על זה. אחד, מרבית המתנחלים הם לא אנשים קיצוניים. חשוב לי להגיד את זה. וגם חלק מהמשפחה המורחבת שלי גרה ביהודה ושומרון. אני, אין לי חלום לפנות את יהודה ושומרון. זה לא החלום שלי לפנות התנחלויות. ואני חושב שיש לנו זכויות היסטוריות, מוסריות, על המקום הזה. ואחרי שאמרתי את זה, כן יש שם מיעוט שהוא קיצוני, שלדעתי מוציא א' שם רע לכל המתנחלים, וב' מוציא שם רע ליהדות ולישראל באופן כללי. אז זאת נקודה אחת. נקודה שנייה, אנחנו... ואכן, הקבוצה הזאת שדיברנו עליה, שאתה אמרת שהיא לא גדולה מ-1,000 איש, נכון? כן. אכן מנסה לחמם אותנו למלחמת דת ולמלחמת כל בכל. יש להם רעיון, כמו שראית את צעדת השיבה לעזה, כן, של הסטרוקים, כן. הם רוצים שבין הים לירדן, שיש פה חצי חצי ערבים יהודים, שכולם יהרגו אחד את השני, ובסוף שכנראה אנחנו נהרוג אותם יותר, והחמאס רוצה שהם אותו דבר, גם מדינה אחת, ושהם יהרגו אותנו יותר. לעניות דעתי, רעיון גרוע לכל מי שרוצה מדינה יהודית ודמוקרטית. אבל הם לא רוצים... הם קיימים, אוקיי. ומה קורה בצד השני? תראה, קודם כל הפלסטינים הם לא אוהבי ישראל. גם הרשות הפלסטינית עומד בראשה מכחיש שואה ותומכי טרור, והכל נכון ויפה. ועדיין חשוב לי להגיד גם את הדברים האלה. 10 פעמים בכל לילה יש שיתופי פעולה בין צהל לבין הרשות הפלסטינית.
כולל זה שהם אומרים לי, תקשיב, יש מטען בצומת 748, תיזהרו לא לעלות עליו. והם אומרים, יש מחבל עם סכין שיוצא מהבית הזה, לכו תתפסו אותו. אנחנו חיים בשכונה לא פשוטה, בחרנו לחיות. ובשכונה הזאת יש שתי אפשרויות. או אפשרות סמוטריץ' ביבי, שאומרים שהחמאס הוא נכס, או אפשרות של הרשות הפלסטינית, שהם לא חובבי ציון, אבל הם הרבה יותר טובים מהחמאס. איך מקבלים אותך חבריך מהציונות הדתית במילואים? אני לא מדבר על חיילים שלך, אתה יכול לדבר גם על זה, אני מדבר על תושבי המקום. קודם כל התחיל מהמשפחה, גם המשפחה המורחבת שלי מקללת אותי ברשתות החברתיות, שגרה ביהודה ושומרון. אין כמו ריבים משפחתיים ברשתות חברתיות, אין על זה. אז זה לא רק החיילים או הרשתים. כן, אז אתה משופשף. אז זה גם שם. גם החיילים שלי, כשאני הגעתי למילואים בשבעה באוקטובר, וזה היה אחרי שנה סוערת, ושבליל גלנט אני אמרתי לאנשים, חבר'ה, עד שגלנט לא חוזר, לא עושים מילואים, זה התנדבות. עשיתי צעדים די קיצוניים וקשים בשנה הזאת, כי אני הרגשתי שאנחנו שומרים על ביטחון מדינת ישראל במחאה הזאת, ושהצלנו את הדמוקרטיה שלנו. משהו שאנשים שהיו צריכים לעשות, לא עשו לצערם. נכון, ואז כשהגעתי בשבעה באוקטובר, נכון, וכשהגעתי בשבעה באוקטובר, זה היה לא פשוט גם לחלק מהחיילים שלי. אחרים חיבקו אותי והיו בהפגנות שלנו, אבל אחרים לא אהבו את זה. וגם לרבשצים, לאלה שהייתי אחראי עליהם, הם אמרו, מה אתם שמים לי? אתה בעצם עובד עם הרבשצים כשאתה גייסת כסף לתושבי חווארה ו... אני גייסתי כסף ל... לא לתושבי חווארה, אני גייסתי כסף ל-29 משפחות חפות מפשע, שיהודים הנקראים דתיים שרפו את הכפר שלהם והתפללו ערבי תוך כדי, ואני ראיתי את זה ואמרתי, זאת לא היהדות שלי, ולמרות שזה הביא לי 600 איומים על חיי, ועד היום אני לא עונה לטלפונים כי מתקשרים כל הזמן אנשים שמאיימים עליי. 12,000 ישראלים תרמו לפרויקט הזה, אחד מפרויקטים מדי. המימון המונים הכי גדולים שהיו בישראל, ואני מאמין שאפשר גם להילחם בטרוריסטים ולחסל אותם, וגם לשמור על צלם אנוש, ולא להפוך להיות דומים לחמאס. אז ספר לי על המפגש עם הרבשצים. הם לא אהבו את זה שאני שם ושאני אחראי עליהם, והם אמרו, מה הבאתם לנו את האוכר ישראל הזה? אבל אחרי 5 חודשים ביחד, אני חושב שהם הבינו, וגם אני הבנתי, שבסוף, למרות המחלוקות האידיאולוגיות האדירות שיש בתוכנו, א', כשהחמאס דופק על הדלתות, הוא לא בודק מי בעד או נגד ההפיכה המשטרית, ו2, יש גם דברים משותפים שאנחנו מסכימים עליהם. ואני חושב שזה לקח חשוב שלמדנו, אני מקווה על בשרנו, שאפשר להיות גם בעד אחדות, אבל גם נגד אחידות. אפשר להיאבק על מה שחשוב לנו, ולהבין... שזו דמותה של מדינת ישראל, ומצד שני, כן להבין שמהצד השני יש אחים ויש בני דודים, ואנחנו לא רוצים לדרוס אותם כמו שהרגשנו שעשו לנו. יאיה, קודם כל, תודה שבאת. תודה לסיום. תודה רבה. לנו, למאזינים שלנו, תן לנו דקה של תסריט אופטימי לשנה הקרובה. וואו, הוא נתן פה דרך אגב, זה היה אחד הרעיונות האופטימיים, ואני אני רוצה רק להגיד שאם הוא לא היה פה, הייתי אומרת שיש פה פינת קראש חדשה, כאילו זה כל מילה שאמרת, זה כאילו דיברת את נשמתי. אז עכשיו הפכה אותי גם לנבוך, גם ככה. אז מה, זה נבוך, אז מה? שנה אופטימיות. כן. בחודשיים שלושה הקרובים הכנסת תפוזר בגלל חוק הגיוס. וגם בגלל החזרת החטופים. חוק הגיוס, אני לא בטוח שהוא בעזרת השם. בעזרת השם, הכל בעזרת השם. גם פה הם הציעו יהדות חדשה של השתמטות, בטלה, לא דיברנו על זה בכלל, אבל באמת, זה פשוט בזיון. דוד המלך, כאילו מה, איך הבאתי? אז הרמב"ם היה רופא, אומרים חתן צריך לצאת מחדרו, לא משנה, לא אמשיך לחפור לכם, אבל בגדול, אחד, זה פיזור הכנסת. 2, זה המשך בניית תשתיות ארוכות טווח. המחנה הליברלי הולך להגיע לבחירות האלה, כמו שהוא לא היה מעולם. מעולם, בכמויות דאטה, ברשתות חברתיות, אני מדבר פה עם חלק מבניית התשתיות הארוכה טווח הזאת. אף פעם, עשרות אלפי אנשים, לדעתי אולי יתקרב ל-100,000 איש מהמחנה הליברלי, הולכים לדפוק על יותר ממיליון דלתות בבחירות הקרובות, ולוודא, שאם בבחירות האחרונות היה בערך טקו במספר הקולות. נכון, 2.5 מיליון. עזבו שבגלל טעויות פוליטיות נגמר אחרת, אבל טקו מבחינת הקולות, לעניות דעתי, המחנה הליברלי ינצח את הבחירות הקרובות, וזה אומר שבסוף השנה הנוכחית, תחילת השנה הבאה, תהיה כאן ממשלה חדשה, ראויה,
זה לא סוף הסיפור, כי בחירות זה לא המטרה. המטרה זה לייצר כאן מדינה טובה יותר. ארץ ולכן, חדשה. ארץ חדשה, ולכן אנחנו צריכים להביא את הכוחות האלה, גם להיאבק שבהסכמים הקואליציוניים ובממשלה החדשה יקדמו את הערכים שלנו. ולכן לדעתי, תוך סדר גודל של פחות משנה, נהיה במקום הרבה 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 יותר טוב, ומי שאשם במחדל הנוראי הזה יהיה בבית, החטופים יחזרו, ותהיה לנו הנהגה ראויה יותר. אני ממש מאמין בזה, ואני גם עובד בזה, ואתם עובדים בזה, ויש לנו תשתיות שלא היו לנו אף פעם. ונאמר אמן, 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 על כל מילה שלך, אמן, הלוואי. יקרה. מושלם. מעריך אתכם מאוד.